פיסקליסטים יקרים, אז זהו, אני מסיים היום קדנציה של 8.5 שנים כמנהל המחלקה הפיסקלית בפרקליטות המדינה. אני מסתכל על התקופה הזאת בגאווה רבה ובסיפוק רב. הייתה זו תקופת עשייה פוריה ומוצלחת במיוחד, והכל בזכותכם. חוללנו שינוי. בואו נסתכל ביחד. בשנים האחרונות המחלקה הפיסקלית בפרקליטות המדינה והתחום הפיסקלי בכלל שינו את פניהם ללא הכר. המחלקה הפיסקלית הפכה לרב-תחומית ומגוונת יותר, לומדת ומקצועית יותר, משמעותית יותר, מובילת ידע ארגוני, מעורבת ויוזמת יותר, ובנוסף לכל אלה מעצימה ומגובשת יותר. העשייה של פרקליטים בתחום הפיסקלי הפכה מגוונת יותר וכוללת תחומים שונים לרבות. מיסוי אזרחי, מיסוי פלילי, מיסוי מוניציפלי, תובענות ייצוגיות, חדלות פירעון, עיכובי הליכים, נציגות ומועצת יועצי המס. ותוצאות העשייה מדברות בעד עצמן. קמיל היקר, ברכות לרגל פרישתך ולרגל סיום קדנציה מאתגרת ופורצת דרך. בתחום המיסוי המוניציפלי זכינו להכוונה וגיבוי בכל שאלה משפטית, בתיק פרטני או בפורום הארצי המכבד שדאגת לטפח ולכנס באופן תדיר. תחת ניהולך ובסיוע צוות איכותי שהקמת נעשתה עבודה מקיפה בתחום. חתרת לגיבוש נהלי העבודה והגשת עמדות אחידות ומבוססות בסוגיות רוחביות. בהמלצת בתי המשפט אשר שבו וביקשו כי נחזור לשולחן הגישור בפניך, קיימת הליכי גישור מוצלחים. בהם ניכר כי האמת והצדק הם נר לרגליך. העמקת וביררת כל פרט, ואף הגעת לשטח כדי לגבש הצעת פשרה הולמת ומבוססת נתונים. בהקשר זה אני יכולה בהחלט לומר שלפחות בתיקים שלי דאגת למצות את הקדנציה ממש עד הרגע האחרון. אנו מודים לך על תרומתך הרבה בתחום, על המענה הישיר בכל שאלה פשוטה ומורכבת ככל שתהיה. מקווים שאחרי תקופה ממושכת של עשייה ציבורית תמצא את העת לעשות גם לך ולביתך בשלווה ובנחת. בהצלחה רבה. לראשונה נערכה תוכנית מקיפה להכשרת משפטני מס שכללה 4 חטיבות לימוד בתחומי המס השונים, 29 מפגשים יומיים, בהם לקחו חלק מעל ל100 פרקליטים ומשפטנים ממגוון תחומי המס, פליליים, אזרחיים, מהפרקליטות ומרשות המיסים. ו85 מטובי המרצים העבירו למעלה מ130 הרצאות בתוכנית. קמיל היקר, בשם כל פרקליטי פמטה, תודה רבה על כל העשייה לאורך כל השנים. במישור התוכנית להכשרת משפטני מס שהשתתפתי בה, זו הייתה זכות גדולה. אנחנו למדנו מאוד על כל התחום הפיסקלי, הכרנו תחומים חדשים ונחשפנו לאנשים שעוסקים באותם תחומים. זה שיפר לנו את מערכות היחסים ואני בטוחה שיהיה לנו בהמשך. בהצלחה רבה. קמיל היקר, תודה רבה על כל מה שעשית עד עכשיו, ותודה גם על כל מה שתעשה בהמשך. 3 דברים על הקורס להכשרת משפטני מס שבו לקחתי חלק. הקורס היה מעניין מאוד, היה מקיף מאוד וממצה מאוד. התכנים שלמדתי בקורס בוודאי יסייעו לי בעבודתי בהמשך, ואני מאוד מאוד שמח שלקחתי בו חלק. קמיל היקר, זכיתי להשתתף בקורס הכשרת משפטני מס, פרויקט עצום ומורכב שהרמת לעילה ולעילה. אני חושבת שבכל שנותיי בארגון, והן רבות, זו אחת ההכשרות העמוקות והרציניות ביותר שזכיתי לקחת בהן חלק. באמת סופר מקצועי, המרצים הטובים ביותר, עומק, תוכן, תכנון מוקפד. ובנוסף, גם היית מאוד מאוד קשוב לצרכים שלנו כפרקליטים ולאילוצים הרבים, והיו רבים כאלה. אני חושבת שכפרקליטה פלילית
התרומה לעבודה שלי בתחום הזה של המיסים היא תרומה עצומה, ואני כל יום מחדש לומדת עד כמה התרומה הזו משמעותית. כמובן שעל הדרך קמיל למדנו כמה אתה יקה, וקיבלנו ככה פה ושם 20-30 שניות דום מתוח להשתחרר בחוץ ולחזור לאולם. באמת, תודה ענקית, ובהצלחה בהמשך הדרך. בשנים 2016 עד 2024 התנהלו כ-2,600 תיקים על ידי התחום הפיסקלי. סכום המס שבמחלוקת בתיקים אלה בכל שנה הוא כ-28 מיליארד שקלים. בתיקי גבייה קשה הוטלו עיקולים על כסף ועל רכוש בסך של כ-200 מיליון שקלים בכל שנה. בשנים אלה, עמדת המדינה התקבלה במלואה על ידי בית המשפט העליון בלמעלה מ-90% מתיקי המס. בשנים האחרונות אף התקיימו פורומים שונים בתחום המס לרבות פורום מיסוי אזרחי, פורום מיסוי פלילי, פורום מיסוי עירוני, פורום גבייה קשה, שולחנות עגולים, הנגשת התחום הפיסקלי ליחידות בפרקליטות ובמשרד המשפטים. בהובלת התחום הפיסקלי נכתבו פנקסי ידע במטרה לסייע לפרקליטים בעבודתם. נכתבו פנקס ידע בנושא המיסוי העירוני, פנקס ידע בתחום התובענות הייצוגיות, פנקס ידע בתחום הגבייה הקשה. כמו כן, הוקם פורטל ידע פיסקלי שכולל תכנים חשובים לעוסקים בתחום המס. קמיל היקר מפז, אתה איש נדיר, יחיד ומיוחד, תענוג לעבוד איתך, חכם, משכיל, בעל חוש צדק, מתגעגעים אליך כבר מעכשיו. קמיל, ראינו איך אתה לומד ומנחיל ידע, כולל פנקס ידע לפרקליטות. כל אלה הפכו אותך למיישב סכסוכים מבוקש, ואנחנו בטוחים שתצליח בכל אשר תעשה. בהצלחה! בשנים האחרונות התחום הפיסקלי פעל לתיאום ולחיזוק הקשרים עם האקדמיה, שכללה פרסום מאמרים ובדגש על חשבוניות פיקטיביות וגבייה קשה. אני רוצה לציין לשבח את הפעילות של המחלקה הפיסקלית בבניית התוכנית לקשר בין האקדמיה לבין הפרקטיקה. במסגרת התוכנית הזו, נציגים של המחלקה הפיסקלית באו להרצות אצלנו בקורסים בדיני מיסים. אנחנו זכינו להרצות בפני עובדי המחלקה. התוכנית הזו עזרה לבנות את הקשר ולחזק את הקשר בין האקדמיה ובין הפרקטיקה. היא אפשרה לנו הכרת האתגרים הפרקטיים שמתמודדים איתם עובדי המחלקה, ואפשרה לעובדי המחלקה להבין את הרקע התיאורטי לשאלות שאיתם הם מתמודדים. אני חושב שהתוכנית הזו השאירה מאוד גם אותנו וגם את המחלקה, ואני מקווה שנוכל להמשיך ולפתח אותה בהמשך. תודה וכל טוב. בהנהגת התחום הפיסקלי בוצעו בשנים האחרונות מהלכים שמטרתם מלחמה חסרת פשרות בפשיעה ובניסיונות להתחמקות ממס, תוך שמירה על זכויות אדם. קמיל היקר, אנו נפרדים ממך לאחר 8.5 שנים בהן כיהנת כראש פורום מיסים גבייה קשה. תקופה זו התאפיינה בהישגים רבים ומשמעותיים בזכות המנהיגות המקצועית ותמיכתך בנו. הצלחנו להגביר באופן משמעותי את השימוש בסעיף 194 לפקודה, תוך חשיבה מחוץ לקופסה והרחבת ארגז הכלים הפיסקלי במטרה למנוע התחמקות מתשלום מס. לקחנו חלק בין היתר בהתמודדות עם פשיעה קשה, לדוגמה המהלך בו נקטנו במבצע מסלול בטוח, שהמחיש עבורנו את יכולתך להוביל מהלכים חדשניים תוך הישענות על כלים קיימים והרחבת השימוש בהם. אנו מאחלים לך מכל הלב הצלחה רבה בהמשך דרכך. בתחום הפיסקלי, הפרקליט הוא במרכז העשייה. במחלקה הפיסקלית בהנהגתו של קמיל, לכל פרקליט יש תחום אחריות. סדר דין אזרחי, חדלות פירעון, מיסוי מוניציפלי, תובענות ייצוגיות. הדבר מאפשר לכל פרקליט להיות מקצועי יותר, ולמחלקה בכללותה להיות אפקטיבית יותר. קמיל, תודה שנתת לכל אחד מאיתנו הזדמנות ללמוד, להתמקצע, שהעצמת אותנו ושהפכת את המחלקה לאפקטיבית, למקצועית ולאיכותית. קמיל היקר, גם בפן החברתי התרומה שלך הייתה ניכרת ומשמעותית. תודה על ימי גיבוש, סגווי בתל אביב, סיור ביפו העתיקה, סיור במעברי גבול יבשתיים,
פעילות ODT חוצת פרקליטויות מצפון ועד דרום ועוד ועוד. כמובן שכיאה להייטק הישראלי, כל פעילות הייתה מגובה בחולצה תואמת, וכשלא היו לנו אירועים חברתיים אז קיבלנו מסכה עם לוגו.